פשוט המשחק התפתח בצורה כזו שזה אפשר היה לכאן או לכאן. משחק צמוד, שתי קבוצות שרוצות להגיע לאירופה, המתח משחק, אבל סך הכל הכללי יהיו עוד כמה משחקים כאלה וצריך לדעת לעשות את זה, אני מקווה שאנחנו נדע. אני חושב שמכבדים אותי מאוד, אני לא חושב שיש קשר, אם אתה יודע, בתקשורת בונים מצב כזה או אחר, וזה בסדר, אבל אני בהחלט מרגיש שמכבדים אותי, ואני לא חושב שיש לי רוב שליטה על זה. כן, יש לנו קצת מאכזבה במשחק הזה. אנחנו נלך הביתה, נעשה חושבים. אנחנו נעשה את הכל בשביל לקחת אחד המקומות לאירופה. אנחנו באמת נגיע שבוע במוכנים יותר ונעשה באמת את הכל בשביל לשים את הכרטיס. המשחק הזה יכול להיגמר או לפה או לפה. מאוד מאכזב שהפסדנו את המשחק. היה לנו כמה מצבים ולא ניצלנו. זה מה שקורה בכדורגל, שאתה לא מכניס, אתה סופג, וחבל שזה נגמר ככה. הגענו לכמה מצבים. הגול שלהם הגיע ממצב שקיבלנו כזה שחקן רץ מהצד, לא צריכים לסגור אותו ולהיות אתם מוכנים גם לכדור השני, וספגנו ושוב פעם אמרתי, גם המצבים שלנו מהיינו שמים, היה יכול לגמר פה אחרת. אנחנו נעשה באמת הכל, אני מאמין, אנחנו באמת נגיע הביתה, נעשה הרבה הרבה חושבים, נעבוד חזק בשבילנו, בשביל הקהל וכמובן בשביל ינקלה וכל האנשים שמעליי.